אמרנו פה את המשנה, הבאנו כאן את המשנה, שדיין שדן את הדין וזיקה את החייב כאילו את הזכאי, כאילו את הטעות, את התמה, מה שעשה עשוי. פסק הלכה שלו קובע ונשארה הלכה, וממילא, כיוון שהוא טעה, הוא צריך לשלם. כמו שרש"י מסביר, שעשה מעשה לא רק בדיבור ואמר להם את החייב את הפטור, אלא גם כן עשה מעשה כדי להראות שהפסק הלכה שלו הוא פסק הלכה, הוא עשה מעשה, אז הוא צריך לשלם מביתו. הגמרא מנסה להסביר לנו כעת במה מדובר. אומרת הגמרא ככה, אמר לרב ספרא לרב אבא, דתא במה טעה? אי למד דתא בדבר משנה, שהוא טעה בדבר מפורש שכתוב הפוך ממנו. זה לא נקרא טעות של פסק שנקבע הלכה, אלא הלכה מתבטלת. ואמר רב ששא, אמר רב אסי, טעה בדבר משנה חוזר, זה לא פסק בכלל, אז אין איזה שם פסק הלכה, זה לא נקרא מה שעשה עשוי. אומר, אלא מה? צריכים להגיד, טעה בשיקול הדעת, זה דבר שתלוי בשיקול הדעת, ולכן המעשה שלו, שהוא פסק את ההלכה כצד נגד מה שהיה צריך לפסוק, זה נקרא פסק מחייב, פסק קובע, ולכן הוא חייב לשלם את התוצאה של הדברים, מה שהוא עשה בפסיקה שלו. איך ידע מי בשיקול הדעת? מה נקרא שיקול הדעת? מה זה נקרא שיקול הדעת? שהפסיקה שלו קובעת ומחליטה ועשה למעשה. אמר הפאפה, זה הדבר הזה, כגון תרי תנאי ותרי אמוראי, יש מחלוקת בין שני תנאים או מחלוקת בין שני אמוראים. לפליגי הדעת, חולקים אחד עם השני, ולא יתמרין חטא לא כמר ולא כמר. אין לנו הכרעה שהיא כתובה במפורש, שהיא מוסכמת במפורש. אבל סוגיין דעל מעלים לאחד מנהיו. אנחנו רואים במקומות אחרים שמקובל אצל המוראים האחרים, כאילו זה כבר נפסקה הלכה. היות והלכה איננה מפורשת, כיוון שלא כתוב כאן מפורש שיקרא פסק כצד אחד, אלא זה נשאר כאילו פתוח. אמנם אנחנו רואים שמקובל בקרב הדיינים הבאים אחריהם, או המוראים הבאים אחריהם כצד אחד, והוא לא פסק כמותם, ועזר לי ועבד כאידך, פסק כצד השני, זה נקרא שיקול הדעת. עד כאן הסברנו את המשנה הקודמת. עכשיו מתחילים כדי חזרה לדבר הקודם. כמה צריכים להיות בפסק דין? למה למדנו בפסק דין? צריך שלושה. עם שניים שדנו, זה לא פסק דין שמחייב. יכולים עדיין לעבור. אבל שניים שעשו פשרה, זה מחייב. והם לא יכולים להתחלות. די מה כתנאי, שאומרת הגמרא, לכאורה, הדבר הזה שנוי במחלוקת תנאים. כמה צריכים להיות בפשרה? ביצוע בשלושה. עם רבי מאיר. המאיר אומר, כדי לעשות פשרה צריך שלושה, כי פשרה, לפי דעתו, יש איזה תוקף של דין, וכמו שדין צריך להיות שלושה דיינים, גם פשרה צריכה להיות שלושה. חכמים אומרים לא, זה משהו אחר, פשרה ביחיד. השאלה היא, במה הם חולקים? זה במשך של הגמרא נראה, שהגמרא מנסה לבאר לנו ומבארת לנו את זה. החלטיות, תכף נראה מה הגמרא מסכים ומסקנה. לכאורה, חכמים אומרים שפשרה, אפשר לפרש את זה בשני אופנים. אפשר לפרש, הם אומרים, פשרה זה משהו מיוחד, וזה לא דין, זה רק פשרה, אז מילא זה מספיק יחיד, או שאפשר להגיד שהם סוברים שזה כמו דין, אז זה קצת דחוק, כי כתוב פה פשרה ביחיד, לא כתוב שזה גם דין. זאת אומרת, אפשר לפרש שפשרה ביחיד, זה במקרה מדבר על הפשרה, אבל בגלל שהם סוברים שדין צריך להיות שלושה, אז הם סוברים, לא כמו רבי. רבי אומר שפשרה בשלושה, כי הוא סבר שדיינים שלושה, הם סוברים פשרה ביחיד, כי גם סוברים שדין ביחיד. לכן הגמרא אומרת ככה, בהתחלה הגמרא רוצה להגיד סבורה, זו הייתה הסברה הראשונית. סבורה לכולם, רק שהם פשרה לדין. לכאורה כולם סוברים שפשרה ודין זה אותו דבר. מה אלא בארתי מפלגת, לכאורה בזה הם חולקים. מר סבר דין בשלושה, אז ממילא גם הפשרה צריכה להיות בשלושה. ומר סבר
דין יכול בשניים, לא צריך להיות שלושה, ממילא פשרה מספיק גם אחד. הלשון פשרה בשניים זה קצת קשה, היה צריך להגיד, מה סבר דין באחד אפילו, למה דווקא בשניים, כי הרי אנחנו רואים שמספיק פשרה אחד. הכוונה, מה סבר דין בשניים, זאת אומרת, לא צריך שלושה. הלשון שכאן, למה דין בשניים? אומרת הגמרא לא, לכולם עדים בשלושה, כולם, הגמרא אומרת לא, זה המסקנה, אני מפרש את המשנה כך, אלא אני מפרש את המשנה אחרת. מר סבר, מקשים מפשרה לדין, אחד אומר שפשרה בדין זה רבי יסודה, מר סבר לא מקשים פשרה לדין, לכן יש דין מיוחד בפשרה שאפשר להיות אחד, נימא תלתא תנאי בפשרה. אחורה הגמרא אומרת, לפי זה יצא לנו שיש לנו שלושה תנאים, איך עושים פשרה. מר סבר, רב מאיר סבר שלושה. מר סבר בשניים הבית הקודם שהזכרנו כאן, שניים שאינם יכולים לעזור בהם. מר סבר ביחיד. אז יש לנו כאן שלוש שיטות. לימא תלתא תנאי בפשרה. מר סבר בשלושה, מר סבר בשניים, מר סבר ביחיד. אומרת הגמרא, הגמרא רוצה לצמצם את המחלוקות. אמר רבא חברי דרבי איקי, ואיתם רבי אמר בשלמי. מאן דאמר תרי, מתכוון תרי אפילו אחד נמי. למה כתוב פה שניים, פשרה בשניים? בגלל שכדי שיהיו עדים, מצד הדין, אם לא היה כאן צורך בעדות, מספיק אחד, זה תוקף. למה הגמרא מזכיר שתיים, זה לא בגלל שהוא סובר שזה שניים כדי שיהיה לזה סמכות, אלא בתור עדות. אז במילא יש לנו רק שתי דעות עיקריות, שלושה ואחד, מה ששניים זה יותר עדות. תקרא את הרש"י כאן, לימא כתנאי, שנאמר כאן את המחלוקת, רש"י לומד ככה, אדם רדן ושמואל הרב באו, אותו מחלוקת שיש שמואל ורב באו, גם פה המחלוקת לגבי פשרה. ביצוע זה נקרא פשרה. סברו הרבנן, המוראים בני הישיבה רצו לומר שהתנאים שחלקו כאן כמה צריך להיות בפשרה, זה לא מחלוקת בפשרה, זה מחלוקת עקרונית בדין. כי פשרה ודין אצלהם הייתה ההחלטה שזה אותו דבר. ככה חשבו בהתחלה. וכיוון שהם חשבו שבהתחלה שפשרה ודין זה אותו דבר, אז צריכים לומר שהמחלוקת שלהם היא מחלוקת עקרונית בדין, כמה צריך להיות מדאורייתא בדין, אם צריך להיות שלושה, או צריך להיות רק אחד. ולכולם, למה, הם חשבו שזה כולם, מי זה כולם? הרבנן ורבי, הם סוברים מקשים לפשרה לדין. למה אומר רש"י מדוע מקשים לפשרה לדין? משפט וצדקה, אמרו כמובן בזה ביצוע. כתוב משפט וצדקה, משפט וצדקה, צדקה זה פשרה. אלמא דאיתקש למשפט, באותו פסוק כתוב גם משפט וגם צדקה. זאת אומרת, אז משם רצינו לומר שהם סוברים, והתוספות מוסיף, רבי שמעון גמליאל שאומר שתיים, ודאי לא סובר כמותם, כי הוא סובר משהו חדש. תלת התנאי, חשבנו שיש שלושה תנאים, שחולקים בפשרה. מי סובר שלושה? רבי שמעון גמליאל אומר שניים, רבנן שחולקים עליו מאיר, סבר ביחיד. זאת אומרת, כמו שהתוספות מסביר שרבי שמעון גמליאל לא מקיש, אלא הוא סובר, צריך לדעת מאיפה לקח שניים, מה פתאום שניים, אמת, צריך להבין מאיפה בא המושג של שניים. אני עדיין לא יודע להסביר מדוע אסמך מה רבי שמעון גמליאל סבר שניים שהוא סובר צריך להיות שניים בפשרה. מאן דאמר תרי אפילו באחד מכשיר, כיוון שלא מקשין, אנחנו לא מקשין, לא עושים היקש. הוא סובר שמשפט זה דבר בפני עצמו ופשרה זה דבר בפני עצמו, אז אין הבדל בין שניים לאחד.
אז למה צריך שניים בגלל עדות? אמר רב אשי, שמע מינה פשרה אינה צריכה קניין. מתוך הסוגיה שלנו אנחנו רואים שפשרה, עצם הדבר שקיבלו עליהם את הדיינים, זה מחייב אותם ואפילו לא היה קניין. דיס על כדת הצפה קניין, אם צריכים גם קניין, למנדה מרץ צריכה פלטה, למה לי? תסגה בטרעים ונקנה מיני, מספיק שני דיינים וקונים. למה לי בדין? כלומר, אתה מתחייב בקניין. ואתה מבין לך את הפשרה, צריכה קניין. נקרא רש"י. תסגה בטרעים. אמרת הגמרא, אם אנחנו אומרים שפשרה צריכה קניין, למה צריך בדבר שלושה? תסגה בטרעים ונקנה מיני. מה הכוונה? הרבי קצר קצת קניין. דקיבא דקנו מיני, הרי יש כאן קניין, למה לי בדין? לא צריך בכלל בדין. את הסמכות של בדין אין צורך, כיוון שאדם שעושה קניין מחייב את עצמו בקניין. לא תהיה לה מתנה באלמה, שזה יהיה סתם מתנה באלמה, ומדעתו והיא מתקיימת, הרי הוא כאן מסכים עושה קניין. אלא לך אם אין נתלטה, למה צריך שלושה ליפות כבר בדין, שזה יהיה מתוך הסמכות של בדין. ואף אגב דלא כאן, מיני דני אדרי. והלכת הפשרה צריכה קניין, אומר רש"י, אפילו בשלושה. אז למה צריך קניין? למה לא מספיק את מה שהגמרא שאלה קודם, מספיק שתיים? אומר התוספות מסביר למה. והלכת הפשרה צריכה קניין, ועד דלא סגי בתרי, למה באמת לא מספיק שתיים? כמו שרש"י אומר שצריך אפילו בשלושה קניין. שזה כמו קניין בטעות, כי הפשרה איננה פשרה נכונה אם לא שלושה החליטו עליה. מתי הקניין? הקניין הוא, התוספות מסביר, אני אקרא כאן את התוספות קצת. צריכה קניין, אם נפרש בקניין של פשרה עושים בהתחלה, הם באים וכל אחד מתחייב בקניין שיקיים את מה שהפשרני יחיד. וקונים זה מזה לעשות כמו שאמרו הדיינים, אין לשלם, אין למחול. לכאורה זהו מה שקרה. נגיד כאן הקניין, איפה עושים את הקניין? היום בימינו גם כן יש בדרך כלל, כשבאים לדין תורה היום, אז בדרך כלל זה לא דין תורה ממשי. אלא זה דין פשרנות כזאת, אומרים, מקבלים עליהם להיות קרוב לדין תורה. קשה מאוד להגיע למסקנה שדין תורה כבר, בירושלמי כבר כתוב, שרבי שמעון בר יוחאי אומר, שאנחנו לא מסוגלים לרדת לעומק הדין שדין תורה ממשי. לכן עושים פשרה קרובה לדין. אז הקניין הוא לכאורה, עושים את הקניין, התוספות מביא ראייה לכאורה מכאן. ואחר כך הוא אומר, אפילו אם נפרש הקניין לך, לא פשרה. אבל פשטות הוא... הלכות דלות פירש בלכות דינים, שצריך קניין על המחילה, אף על פי שעושים קניין אחר הפשרה. תוספות מדבר פה עם אדם... מכאן, תוספות לומד משהו אחר מכאן, שמחילה אם צריכה קניין או לא קניין, מחילה לא צריכה קניין. תוספות דן שלא לומדים מכאן ראייה שמחילה צריכה קניין. פה צריך באופן מיוחד, בגלל שזה היה, מחייבים אותו על ידי הפשרה שהדיינים עשו, אז פה צריך קניין, אבל במקום אחר מחילה סתם, מחילה זה לא צריך קניין. אני לא אכנס עכשיו בכל השפגיה הזאת, אבל על כל פנים, המסקנה של התוספות, בוודאי שמחילה אינה צריכה קניין, כך להלכה. אלא מפה זה לא ראייה, כאן זה דין מיוחד, דין שבא על ידי פשרה שמחייבים אותו, זה לא מחילה מרצונו. מחילה מרצונו לגן פשוט, אז לא צריך. כאן,
מוחל על פי עצתם של הדיינים, שישיא אותו למחול, לפיכך צריך לחזק את הדבר על ידי קניין. בתוספות מביא כל מיני ראיות שמחילה עצמה אין לעצמה קניין רק כאן, כיוון שהמחילה היא לא מרצונו, אלא בגלל הדיינים שאמרו לו לעשות ככה, אכן פה צריך קניין, אבל... נמשיך קצת את הגמרא. אז הסברנו מדוע פשרה צריכה קניין, אף עוד פי שמחילה לא צריכה קניין, כאן, כמו שהתוספות מסביר, כיוון שזה נעשה על פי עצת הדיינים, זה לא מרצונו למחול, אלא הוא מוכל כאילו מכוח מה שהדיינים אמרו לו, אז פה צריכה קניין. התוספות דן איפה הקניין נעשה, בפשטות. התוספות רוצה להגיד לכאורה שהקניין נעשה מראש, עוד לפני ההחלטה. כל אחד מתחייב, וקניין אולי אפילו אם זה יזכה או לא יזכה, ימחול או לא יקבל. אז הפשרה היא שעשה את ההחלטה בסופו של דבר, על פי הקניין שמסוים בתחילה. התוספות אומר, מביא ראיה שמדברי הלכות בלעות, שהקניין הוא אחר כך. אז הוא מסביר למה צריך קניין אחר כך, הרי מחילה לבדה בלי לנצור בקניין, כי כאן המחילה היא לא מרצונו אלא בגלל הדיינים. פה צריך להיות קניין גם אחר כך. תנו רבנן. שוב אנחנו חוזרים לנושא, כמה דיינים צריכים להיות בפשרה. תנו רבנן, כשם שהדין בשלושה, קר ביצוע בשלושה. נגמר הדין יהיה את הרשאי לקצוע. זאת אומרת, פשרה אפשר לעשות מראש. אבל אם באו ועשו דין תורה, ועכשיו כבר נפסקה הלכה, נגמר הדין ונפסקה כבר הלכה, אז אסור כבר לדנים לחייב אותם במצוע. מתי אפשר לחייב, נגיד להם בואו נעשה פשרה, זה הכל עוד לפני שנקבע הלכה ולא דנו דין תורה. הם נכנסים מראש לדין פשרה, אז אנחנו אומרים, שצריך לעשות את הכללים האלה של פשרה עם קניין וכדומה. אבל נגמר הדין? לא. מה זה נגמר הדין? אומר רש"י שאמרו איש פלוני אתה זכאי, איש פלוני אתה חייב. אסור לפצוע. למה? כי כשבאו לדין, אסור לדיינים לפצוע, כי כבר זה בא בתור דין תורה, אז אסור להם לפצוע. תוספות שואל כאן, אני אקרא את דברי התוספות, קשה. מה עם ביצוע שהיה אחרי שנפסק הדין לגמרי? מה זה ביצוע? הרי כבר יודע את הפסק שהוא זכה, זה שרוצים להוריד מזכויותיו. למה שיסכים? בדוח רק יש לומר שלא יטו אותו, לומר לו, יראים אנו שם אתנו בדין. אבל, לא תוספות. אם דיני שבועה, יש כאן התחייבות של שבועה, מותר לעשות פשרה גם אחר כך כדי להיפטר מעונש שבועה. שבועת שקר, או אפילו שבועת אמת, זה בעיה. כל שכן, אם חלילה הוא ישבע לשקר כאן, זו בעיה גדולה מאוד. אז לכן מותר לעשות פשרה אפילו כשכבר פסק הדין. תוספות גם מסביר מדוע רש"י אומר, למה, כיוון שכאן זה דין תורה, אז אי אפשר לשנות את זה. תוספות רוצה להגיד קצת, אולי קצת אחרת. כיוון שנקנקו בדין היטב וכבר גמרו את הדין, תוספות רוצה להגיד, אפילו לא אמרו לו, כמו רש"י. תוספות בהתחלה רוצה להגיד כאן, נקנקו בדין היטב וכבר גמרו את הדין, ולא חסר להם אלא להגיד איש פלוני אתה חייב. רש"י אומר שכבר אמרו איש פלוני אתה חייב. כיוון שהתברר כל כך אין התלותו לעשות פשרה. למה? התוספות שאלמלא היה יודע שהתברר הדין לזכות לא היה מתרצה לפשרה בשום עניין. אבל רש"י אומר, ולא. עדיין אפשר לעשות פשרה. פירוש בקונטרס שכבר אמרו, רק אם כבר אמרו איש פלוני אתה זכאי, כבר פסקו את ההלכה. לשון הש"ס סמוכה כבר בוודאי. זאת אומרת, תוספות רוצה להגיד מה פירוש נגמר הדין. נגמר הדין הכוונה שהדיינים החליטו איך צריכה להיות ההלכה, המסקנה של ההלכה, ועוד לא אמרו אותה. רש"י אומר שכבר אמרו אותה.
תעשו את המשרה שצדק, כי כך משמע בגמרא, בגמר הדין זה נקרא גמר הדין. ולכן תעשו את היצר להוסיף את ההסבר, מה פתאום עשו פשרה, וכבר אמרו לו חייב, ואתה זכאי, למה שעשו פשרה. ואתה עשו את זה, הם יכולים לעטות אותו, ואמר לו, אולי, אולי תהיינו. טוב, נמשיך קצת הלאה. עכשיו, השאלה היא, מה כדאי לעשות? אנחנו אמרתי לכם, בבדין של ימינו, היות ויש בעיה לא פשוטה לכוון את ההלכה כראוי, אז אומרים לו, נעשה פשרה קרובה לדין. לא דין תורה ממש, אלא פשרה קרובה לדין. השאלה היא, אם זה ראוי לשכנע את הנידונים, כמו שאנחנו עושים היום, לשכנע את הנידונים, בואו, במקום דין תורה, בואו נעשה לכם פשרה. או שזה לא בסדר. התורה רוצה יותר את הדין תורה שלה, ולא את הפשרה. אז זה מה שכאן הגמרא כעת מדברת על דין או פשרה. מה הדין? דין או פשרה? זו הסוגיה החדשה שבו אנחנו נתחיל תקף לעשות בה בזאת השם יברך. רב לזר בנו של רב יוסק בילי אומר, אסור לפצוע, לא צריך לשכנע אותם לעשות פשרה. כל הבוצע הרי זה חוטא. כל המברך את הבוצע הרי זה נעץ. אז זה נאמר, בוצע ברך נעץ השם. אלא יקוב הדין את הארץ, שנאמר כמשפט אלוקים. וכן משה היה אומר, יקוב הדין את הארץ. אבל אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, עושים שלום בין אדם לחברו, שנאמר תורת אמת היתה בפיו, ודאר נמצא בשפתיו, ושלום ושור הלך איתו ועודים השם אהרון. השאלה מה רוצה מאהרון? אהרון אומר, לפני שבאו לדין עשה את זה, זה בסדר. אז עושה את השלום ביניהם, אבל אם באו לדין, אסור לי להגיד להם, בוא נעשה פשרה. ככה הוא לומד. מה שאהרון היה עושה, אהרון היה עושה כפי שרש"י מסביר, מה זה אוהב שלום ואוהב שלום. כיוון שהיה שומע מחלוקת ביניהם, קודם שיבואו לפני הדין, היה עודף הרגתי של הבנים. אבל אם כבר באו, אז לכתחילה, הוא לא היה דיין, אבל אם באו למשה, אז הוא צריך לעשות. לפי דבריו, דין תורה, ולא לשכנע אותם לעשות פשרה. זאת אומרת, לפי רב לזר בנו של רבי יוסי הגלילי, מה שאנחנו עושים היום, זה לא הדבר הנכון. אבל, למה אנחנו עושים את זה? כן עושים את זה היום, אולי גם הוא יודע לזה שיגנן, כיוון שאין לנו ברירה, אנחנו חוששים שאנחנו לא יכולים לעשות דין תורה כראוי. אז כן, אולי נותר לנו. זה אני מתלבט. מה שאנחנו עושים היום, אם זה מסכים עם דבריו או לא מסכים עם דבריו, לי נראה שזה מסכים עם דבריו. מה שהוא אומר, אסור לפצוע, זה הכל במקום שאדם בטוח שיכול לעשות דין תורה. אבל אם הוא לא בטוח שיכול לעשות דין תורה, אז הוא יכול עדיף כבר לעשות מה שאנחנו עושים. שמואל, בוא תחזור. מעמוד א', אמר רש"י. בתור זה שאמרנו פה, אמר רש"י, בתור זה שאמרנו שצריכים שלושה או צריך להיות שלושה, אמר רש"י, נקרא שמואל, אמר רש"י. בתור זה שאמרנו שצריך שלושה דיינים. שמע לא צריכה קניין, לא יסוד, לא. אמר רש"י, שמע מן הפשרה, כן, אינה צריכה קניין. למה? אם צריכה קניין, דאיסר כדעת, אז צריכה קניין, אם תלך לך שצריכה קניין, למען דאמר צריכה תלתה, צריך שלושה, זאת אומרת, זה סמכות של בית דין. למה צריך סמכות של בית דין? הרי יש כאן קניין, והקניין עצמו, יש לו סמכות. תסגר בתראי יספיק שניים, כשיהיו עדים ודיקנה מיניהם. אומרת הגמרא לא ככה. והלכתה, המוראים שהיו אחרי רבשי, או בית מדרשו של רבשי,
לא הסכימו עם רב רש"י. אמרו, הלך את הפשרה צריכה קניין, והסברנו את לפי התוספות. התוספות הסבירו, למה צריכה קניין? הרי לכאורה, אז למה צריך את השלושה? והתוספות, כיוון שאם פחות משלושה, אז זה יכול להיות שזה כמו פשרה בטעות. פשרה בטעות איננה פשרה. ולמה צריך כאן קניין? הרי יש כאן בדין. מחילה הרי לא צריכה קניין, למה פה צריך קניין? והתוספות ביטא שכאן לא מעצמו הוא מוכל, אלא מכוח הדיינים. כיוון שמכוח הדיינים צריך לחזק את זה על ידי קניין. ואם אין קניין, אז מה שהוא מסכים למחול זה עדיין לא מחילה. זה יכול להיות מחילה, כי אין מחילה בטעות. ומחילה בטעות איננה מחילה. מתי מחילה? מחילה, כשהוא מוכל מרצונו ורוצה את המחילה. פה זה לא נקרא שהוא רוצה את המחילה, כי הוא עושה את זה רק על פי הבדין. לכן צריך קניין לחזק את המחילה, אבל במקומות אחרים שאדם אוכל, מהתוספות מחילה אינה צריכה קניין. רק פה, בגלל שננסה בידי אני צריכה קניין. תנו רבנן, תמשיך. אתה לא אמרנו ששאלתי, שכך מצור משמשך. נגמר הדין. נגמר הדין היתר של מצור. אז אמרנו כאן שיש שתי הסברים מה זה נגמר הדין. תוספות בהתחלה רצה להגיד מה זה נגמר הדין. שכבר דקדקו בדין ויש להם פסק הלכה ברור, ועדיין לא הוציאו את זה לפועל באמירה. מה אומר רש"י? תקרא את רש"י. רש"י אומר, לא מספיק שנגמר הדין, מה נקרא היום נגמר הדין? שכבר רש"י למעלה, נגמר הדין. שאמרו איש פלוניותה, זכאי איש פלוניותה, אתה חייב. זה נגמר הדין, זה כבר ממש, הם סיכמו את הדין, פסקו את הדין. נגמר הדין, לפי רש"י פסקו את הדין. תוספות אומר, נגמר הדין, הכוונה שלכאורה, הכוונה, הדין ברור להם, אבל עדיין לא פסקו אותו. רש"י אומר, נגמר הדין שפסקו אותו. הוא אומר, תוספות שהלשון נגמר הדין זה כמו רש"י שפסקו אותו. אחרי שפסקו אותו, כבר אי אפשר לפצוע. עכשיו הלאה, תגיד את הגמרא. אז עוד שתי דקות? תמשיך, תקלט, אתה. דיברנו אם זה ראוי. שבית דין, כשבאים לפניהם, שבית דין יציע פשרה או יציע דין תורה, מה ראוי לעשות? רב אליעזר בנו של רבי יוסי אומר שבית דין אסור לו להציע פשרה, הוא צריך להציע להם דין תורה. אם באים לבית דין, הוא צריך להציע להם דין תורה ולא פשרה. שאלנו למה בימינו מציעים דין פשרה קרובה לדין, אמרנו בגלל שבימינו אנחנו מתקשים בדין תורה, אז כנראה מותר לנו להציע את זה כדי שנהיה יותר בטוחים שהדבר נעשה כהלכה, כי אם אנחנו טעינו בדין תורה, זה יהיה בעיה יותר גדולה. היות היום, והנה אנחנו סבורים שאנחנו לא בקיאים מספיק בדין תורה, אז אנחנו לא עושים ככה. עכשיו פה תקרא מה הוא אומר. אבל איזה בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, תקרא. אבל איזה בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, אסור לפצוע. אסור לפצוע. זאת אומרת, כשבאים לבית דין, אסור לבית דין להציע להם פשרה. הבית דין צריך להציע להם דין תורה. אסור לפצוע. זאת אומרת, אם הם באים לראש, לא, זאת אומרת, אני ככה מפרש את הגמרא, שהם באים לדין תורה, הם באים לבית דין, אנחנו צריכים להציע להם דין תורה. אם הם באו מראש לבקש פשרה, אז אנחנו כן יכולים לעשות להם פשרה. פה הכוונה, אם הם באים לבית דין, מה בית דין חייב להציע להם? הוא סבור שבית דין חייב להציע להם דין תורה, ולא פשרה. לכן הוא אומר, אסור לפצוע, אסור להציע להם פשרה, לעשות להם פשרה. תמשיך. אחר פצוע לזכותם. אם מישהו, הבית דין שמציע לעשות פשרה, הוא חוטא. יכול לברך את הפוצע, מי שמשבח את הפוצע, הרי זה מנייץ, כאילו נגד כל שמיים, כי הקדוש ברוך הוא רצה משפט. הוא מציע פשרה שזה לא משפט, זה כאילו מזלזל בדיני התורה. על זה נאמר, בוצע בארנז, שמי שמברך את הבוצע, משבח את הבוצע, כאילו פוגע בכבוד שמיים. שנאמר, על היקב הדין את הר. צריך ללכת לפי דין תורה ולא לעשות פשרה, שנאמר כי המשפט לאלוקים הוא.
וכן משה היה אומר יקוב הדין את האהרון לאהרון. פה הם לא באו לדין תורה, הוא עושה את הפשרה לפני שבאו לדין תורה. אהרון אוהב שלום ועודב שלום, נשים שלום בן אדם לחגורו, שאמר תראתם את הדבי, אבל לא נמצא בשפתיו, ושלום במישור הלך איתי, אבי משיב אהרון. תקרא רש"י. אסור לפצוע. אסור לפצוע כשבאו לדין אסור. אם הם באו לדין, אסור לדיינים לפצוע. אם הם באו בתור דין, אבל אם באו בתור פשרה מראש, מותר. המברך. משבח. המשבח. אבל אהרון... אבל אהרון שלום ורוצים שלום, כיוון שהיה שלום מחלוקת ביניהם. קודם שיבואו לפני המדינה, אמרתי אחריהם, אני חושב שלום. רש"י אומר שאהרון יכול להיות שיהיה דיין, אבל לפני שבאו אליו לדין היה עודף אחריהם ומכיל שלום ביניהם. תורת אמת הייתה בפיו, נאמר על אהרון כי בספתי כהן שמרו דעת. תראה את התוספות, אבל אהרון, תוספות כלומר קצת בסגנון אחר מרש"י. אבל אהרון, רש"י אומר בגלל שהוא בא אליהם לפני הדין. תראה תעשות תעשות על הפירוש, למה אהרון? כמו שלא היה דיין, אולי היה דיין, נתקל לפניו, היה לפני משה ודיין. אבל בגלל שהוא לא היה דיין. רש"י משמע אפילו אם היה דיין, מותר לדיין ללכת לעשות שלום לפני שבאים אליו. מתי יש דין שצריך לעשות דין תורה? כשבאו כבר לבית דין. אבל לפני שבאו לבית דין, מותר לדיין גם כן לשכנע אותם בואו תעשו פשרה. איתו עושות משמע שלדיין אין רשות לעשות את זה, דיין צריך לעשות דין תורה. אבל רש"י לומד, לא, אם באו לבית הדין, אז צריך לעשות דין תורה. לפני שבאו לדין תורה, אלא לפני כן הוא יכול לעשות שלום, להשכין שלום ביניהם, לעשות פשרות וכדומה. יש כנראה הבדל בין רש"י איתו עושות בנקודה הזאת. לפי תוספות, אם הוא דיין, אין לו רשות ללכת ולעשות שם שלום. פשרה, אפילו ללכת ולעשות פשרה. רש"י משמע שכן מותר, רק מתי אסור? כשבאו כל הבתים. לא נאמר מוצא אלא כנגד יהודה, שנאמר ויאמר יהודה אל אחיו מה בצע כן הרוג את אחינו. זאת אומרת, בכלל לא נאמר על פשרות, ולפי רק זאת אומרת, לפי דבריו, אפשר לעשות גם פשרה, כשבאים לבית דין לא חייבים לעשות דין תורה, אפשר לעשות פשרה, כי הוא לומד שפסוק נאמר על משהו אחר לגמרי. מה נאמר בוצע, אלא כנגד יהודה, שיהודה אמר, מה בצע כן הרוג את אחינו, כל המערכת יהודה הזו נעץ, אז זה נאמר בוצע ואיך נעץ השם. זאת אומרת, אפשר לעשות, לפי רב יהודה, אפשר לעשות גם דין תורה, ואפשר גם לעשות פשרה. למה? מה יש כאן? אנחנו דילגנו פה על קטע קודם, אני רוצה לחזור עליו גם כן. רב אליעזר אומר, כמו רב יהודה לכאורה, רק הוא לומד גם כן אותו דבר, הוא לומד שזה לא נאמר על פשרות בדין, אלא משהו אחר לגמרי, ויש שגזר שעה של חיטים. תחנה ועפה הפריש מנחלה, עכשיו זה שנייה שלו על ידי שינוי מעשה קנה וזה שלו. כיצד מברך אם זה מברך אל הנץ, אז זה נאמר מוצא בארץ השם. אם אדם גנב משהו, ורוצה לברך על זה, גם כן, זאת אומרת, לפי דבריו, כמו רב יהודה, כמו שאמרנו, שניהם סוברים שהפסוק לא בא לדבר על ביציאה בדין, אלא מדבר על דברים אחרים. ממילא אפשר בדין להחליט או דין תורה או פשרה. אז בשביל זה כל אחד מהמצווה נמצא, הפוך אומר, כנגד תנא קמא. תנא קמא אמר שאסור לפצוע, כי זה חותר, רב אליעזר בנו שרבי יוסי הגלילי אומר שצריך להיות דין תורה, כי כבוד התורה שנפסוק כדין תורה ולא לעשות פשרות, כאילו אנחנו אומרים שדין תורה זה לא בדיוק המצב האידיאלי, זה לא נכון, זה חילול השם יש בזה חלילה, אלא צריך לעשות דין תורה, והוא אומר לו, כשהקדוש ברוך הוא כאן רוצה את השלום, אז ממילא אומר ככה, אם לא רוצים לעשות שלום, אז אני מחייב אותם בדין תורה, אבל אם רוצים לעשות שלום ביניהם ולעצמם, אז זה עדיף השלום. רק שבכל חומר מצווה לפצוע, שנאמר אמת ומשפט שלום שיפטו בשערותיך.
על עוד מקום שיש משפט, אין שלום. אם עושים דין תורה, מדגדקים, אז אחד מפסיד. בהחלט, אבל אם עושים פשרה, אז זה יותר קל להם. במקום שיש שלום, אין משפט, אלא איזה משפט שיש בו שלום, ומי זה אומר, זה ביצוע. לכן דוד אומר, ואי דוד עושה משפט וזקה. אבל כל מקום שיש משפט אין זקה, זקה אין משפט, אלא זה משפט שיש זקה, אלא זה ביצוע. עכשיו, זה כזה ביצוע. ואת הגמרא, מה שאמרנו כאן, אין משפט שיש בו זקה, זה ביצוע. עכשיו, אתה נתנקה מה... מה אנחנו אומרים, את הנקה מפרש, את הרי אומר שאסור לפצוע, אז הוא מפרש ככה. דן את הדין זיקה את הזכאי וחייב את החייב. עשה דין תורה וחייב את מי שחייב ונזק את מי שזה. אבל ראה דוד שנתחייב אני. הוא התחייב אני ממון, מה עשה? הוא שילם לו טוב איתו. דוד המלך לקח את זה, וזה משפט זכה, משפט לזה וזכה לזה, משפט לזה שהוא זה לא ממון. הלכה. הוא זכה לזה ששילם אותו ביתו. וכן, בדוד אומר ביד הרבי, לא עושה משפט זכה לכל המשפט הזה שעוזר את ממונו, זכה לזה שילם אותו ביתו. ככה רצינו לפרש לפי תנקה, אבל זה כבר משפט. זאת אומרת, את המשפט, הדין תורה הוא השאיר על כנו, כדי שיהיה דין תורה. מה עושה את זכה כאן? לא פשרה, אלא שהוא שילם של היקה של רבי, למה זה כל המור? נענים מבעלה, אם אתה פירשת את זה כמו שאתה רצית להגיד שהוא שילם לעניים, היה צריך להגיד עושה את זה כל לעניים. אלא, לפי רבי, אף פי שלא שילם מתור ביתו, זה משפט וזקה. משפט לזה, וזקה לזה. משפט לזה שיחזיר לו ממונו. זקה לזה שהוציג זה למתחית את זה. אז הוא פרש אחרת את הפסוק, לא כמו שהפירה שלו עושה את זכה, כי הרי לפי התנקמה. אז הוא מפרש לפי התנקמה, זה עצמו משפט לזכה, שדין תורה הצדיק את מי שקיבל את הכסף שלו בחזרה, אבל זכה שעשה לו חסד שהוציא כזה להם תחיל יותר. אמרנו כאן ככה, הוא מפרש, הסברנו שלוש דעות יש לכאורה בגמרא שלנו. בגמרא שלנו יש דעה שאסור לפצוע, צריך דין תורה זה כבוד התורה שאנחנו מתנקים לעשות דווקא דין תורה. אחד אומר לו, מה שאתה למדת בפסוק, שאסור לעשות, צריך להיות בוצע זה לא בסדר, זה לא נכון. זה בא לבין מי למותר לבדין להחליט או פציעה או דין תורה, מותר לבדין להחליט. הדעה השלישית היא הפוך, שזה מביא שלום. הגמרא דוחה את זה, אומרת לפי, זאת אומרת לפי, הוא מביא את הפסוק, עושה את זקה ומשפט. מה זה זקה ומשפט? זה זקה שיש במשפט שיש בשלום. משפט שלום, אז הגמרא מסבירה שיש לנו כאן הסבר אחר, מה שרוצים לדבר היה מדוד עושה משפט זקה, אז שזה כאן רואים שדוד המלך היה עושה פשרות, אומרת הגמרא לא, זה לא עושה פשרות, אלא שהיה משלם מכיסו, או שכמו שרבי אומר, שעצם הדבר שהקפיד לעשות דין תורה זה עצמו זקה, שהוא זיקה את החייו, זה לא... על ידי שייתן כסף, זה לא טוב, אלא באמת צריך לחייב את כל אחד שחייב, שיהיה חייב. מי שפטור, יהיה פטור. וזה עצמו צדקה גדולה, לקחת מאדם את הכסף שלא שייך לו, מציל אותו. במיוחד יש עניין שא' לקיים את המצווה, שהכסף לא שלו, ויש לו עניין עוד יותר גדול. מי שחייב כסף ולא שילם את זה, יחזור בגילקו לשלם את זה, זה אסון מאוד נוראי, אנחנו בצפיים מדבר על זה מאוד הרחבה. ניתן משלים וחמורים מאוד על הנושא הזה, כשאדם לא משלם את מה שחייב, הוא צריך לעזור בגילקו, זה נורא.
אז לכן זה חסד גדול לבן אדם שחייבו אותו ולקחו ממנו את הכסף שלא שייך לו, הצילו אותו. רש"י, הרי שגזל, בוצע גם יש לזה לשון גזילה, תכתיב כי כן אורחות כל בוצע בצדק, ושתדה וכך. כנגד יהודה, למה יש ביקורת על יהודה? לכאורה הוא אמר הצלה ליוסף. אומרת הגמרא, לא, שהיה לו לומר נעזור להבין, אחרי שהיא כבר נשמע את זה אחר, לא עשה גמור עד השבות, לא, הוא התחיל רק, לא גמר את ההצלה, אחרי זה לא בסדר. אתה נתנה כמה? נתנה כמה דמר, אסור לפצוע, אבל יסדר של המשפט זקה של דוד דן את הדין, חיוב את החייו. אני מחויב ממון, אני משלם בעדינם טוב ואיתו. רבי לא מסכים לזה, כי יכול להיות שנים, אולי עולם הרבי לא יסכים לזה, אולי בגלל שנים ינצלו את זה, שיודעים שדוד ישלם בגללם במקומה, אז הם יעשו עוול. לכן אומר, עצם הדבר שחייב אותם ולקח להם את הכסף שלא שלהם, זה הצדקה. ולא שדוד שילם מכיסו. כך נראה לי, שהוא לא הסכים לזה, כי יש כאן סכנה גדולה שהרי שהעניים יעשו עוול. תסמכו על דוד המלך שישלם מכיסו, זה לא הדרך, זה הורס את העולם. צריך לומר שהדעה הראשונה שאת אומרת שדוד שילם מכיסו זה רק כשהוא ראה שהוא באמת כאילו נקלע לקשיים ולא כשהוא עשה את זה בכוונה. הוא עמד על כך שאולי הוא יוסיף את הטענה שלי, מה שאני אומר, שזה הורס את העולם, אז כנראה הוא יפרש שמדובר שדוד המלך עמד על כך שהעני הזה הסתבך לא בגלל שהוא רצה לנצל את דוד המלך. זה מסוכן מאוד לחברה עם אנשים יגנבו ויגזלו, ואחר כך יהיה מישהו שייכנס במקומם בעול הזה, והוא ישלם במקומם, זה לא טוב. צריכים להגיד, אני חושב שזה הראשון, לסבור כמו שאמרתי, שדוד בחן קודם, ניתן לראות אם באמת העני הזה נקלע בעל כוחו לתסבוכת, ואז באמת מגיע שיעזור לו לצאת מהתסבוכת.